קורה לך לפעמים שאת מרגישה תקועה בחיים, שיש המון דברים שאת רוצה לעשות ושאת חושבת שתהיי טובה בהם, אבל משהו כל הזמן משתק אותך ועוצר אותך. ואת אומרת, אם רק הייתה לי קצת יותר הכרה מהסביבה, או היה לי קצת יותר זמן פנוי, אז הייתי מצליחה. אבל שום דבר לא הולך. ותחושת החוסר מסוגלות והחוסר ביטחון מתחילה לחרסם בך, ואת לאט לאט מתחילה להיפרד מכל החלומות האלה שלך, ומחפשת על מי להישען. אז את מוצאת גבר ונשענת עליו, על הפרנסה שהוא מביא, על הביטחון, ואת ממלאת את התפקיד שלך כמו שהוא יועד לך, להיות אימא טובה, אישה טובה, מאהבת טובה. וכל הזמן הזה בפנים אותה אש, אותה תשוקה הולכת ולאט לאט נכבדת, אבל עדיין קיימת, והופכת למשהו אחר, אולי למרירות, אולי לכעס, כעס על עצמך, ואז כעס החוצה שיוצא על הילדים, שיוצר מרחק גדול מהאיש שלך, שעליו את הרי נשענת, ובסוף לאט לאט את מתחילה לכעוס עליו, אולי להאשים אותו. ולמה כל זה קורה? כי באיזשהו שלב בחיים למדת שאת צריכה להסתיר מה את מרגישה. לא להגיד את זה עד הסוף. כי לבטא את עצמך כמו שאת, זה יכול להיות מאוד מסוכן. אנשים לא יאהבו לשמוע את זה. אנשים יעזבו אותך. ולמדת להחניק את הכל בפנים, וכך נשאר לבד. אני רוצה לעזור לך. אני רוצה ללמד אותך איך להישאר בקשר עם האש הזאת שיש בתוכך, עם החלומות שלך, עם היכולות שלך, ואיך לא לפגוע ביחסים עם האנשים הכי יקרים לך בעולם, שזה הבן זוג שלך והילדים שלך, אולי גם הורים, אחים, חברות. איך להיות גם בקשר עם עצמך וגם בקשר עם הסביבה. לשים לב מה הגוף שלך מסמן לך, מתי זה מקום בטוח לך, מתי לא ולמה. ביחד נוכל ליצור מרחב בטוח, להיזכר באותן תשוקות, לטפח אותן, ולהראות לך ולי שאת יכולה להיות את, וללכת בראש זקוף בעולם הזה. אז אני מזמינה אותך לבוא אליי, יש קליניקה ביודפת, יש גם בתל אביב, ואפילו בזום. מקווה שנתראה.